אוקיי. נכון? מצליח להבין את מה שאתה אומר, נכון. זה לא נכון. אני גם נהנה... אתה יכול להתרגש מעבר לאין חופש שלך? אתה כאילו, אתה אומר כזה דבר. לפי המחויב שלך, ככה עוצמת התחושה שלך. ככה עוצמת התחושה החיובית או השלילית ביחס אליו. בסדר. שזה נכון? מתקבל על הדעת. זה נכון? אה? זה נכון? יחסית כן. למה יחסית? זה לא בדיוק נכון? כי כל דבר אפשר להסתכל על זה באיזושהי זווית אחרת. לנושא שיחה שלנו, כן. למה? איך אפשר להסתכל על זה? אה? זה מחויב מצד השכל. בסדר, אבל אני שם... יש לך רצון. הרצון יכול לספק תחושה טובה אם אתה ממלא אותו, רע אם אתה לא ממלא אותו, נכון? וכל השאר באמצע, נכון? עכשיו, אם אתה רוצה משהו בעוצמה 5, אז הטווח של הרגשות החיוביים / השליליים ביחס אליו הוא 5. בסדר, אבל בשבילך באותו רגע נתון זה 100. אז אם באותו רגע נתון זה 100, אז אתה גם לא בחופש. אז הייתה לנו כל הפעם כאילו לדבר פילוסופיה על העניין הזה, במקום כאילו לדבר כללית, כאילו להביא את הרעיון. אני מנסה לחדד שהמצב שהוא מתאר, וזה יכול להישאר מצב מגניב אצל הרבה אנשים, אבל המצב הזה הוא גם לא אידיאלי. אתה מתאר מצב שהרבה מאוד אנשים לא רוצים אותו. אז יש לך רצונות, ובמחויבים אתה כאילו משחק את המשחק. סוג של... לא, מסוימת. אבל אני בא להגיד שמי שרוצה את היותר אמת, אז צריך לדעת שגם בלשחק את המשחק, גם בזה יש חיסרון. כי הכיף של המשחק זה כשאתה חושב שהוא אמיתי. ואתה איכשהו אמור לזכור שהוא משחק, תוך כדי שאתה חושב שהוא אמיתי. אבל אצלך אתה נמצא על מוד משחק, לא על מוד אמיתי. אוקיי, אני בא... מצב מסוים. קטעת לי את הקו המחשבה למה שאלתי את זה. לא, אז מה התחלה? אחד להגיד שיש לך רצונות, לא מחויבים? יש לי כאילו, אין לי רצון מחויב. זאת אומרת שהייתי יותר צעיר. מחויב גדול. כן, שהייתי, הייתי אומר, אני חייב את זה. היה עולה בתי, כנס עם ראש בקיר, ואז הייתי יותר כאילו מתלהם. מה זאת אומרת שאתה לך חרדה או שאתה לך התרגשות, שהסקת את זה? כאילו, כנס בראש בקיר. נכון, אחלה, והתחושות האלה אתה לא מתגעגע אליהם? זה קורה לך שאני עצבני לפעמים, כשאני כאילו שזה משתלט עליי כאילו בצורה... אבל כשהיית צעיר, גם כשהיית משיג איזה מטרה, היית כאילו מרגיש אלוהים. ברור, בסדר, כן. אז זה תחושות שאין לך אותם עכשיו. אז כן, אפשר להגיד שכן, אבל יש לי דברים אחרים. יש לי סיפוק מזה שאני כאילו מסתכל על הדברים קצת ממבט על, מגדל השם. אוקיי, אז בוא נמשיך. לא, מי החליט שזה מגדל השם? לא, נניח. התבוננות, עדות. הלאה. שיש לי הרבה יותר משחק. סתם כן הבחנתי את זה. וכמו שעיוור, יש לו יותר יכולת לבחור איזה צבע הוא רוצה ללבוש בבוקר. הוא אומר, וואלה, אני, אין לי בעיה מה אני לובש, לא אכפת לי איך הבית נראה, כל אחלה. זה נכון, הוא עיוור. לא חרש, הוא אומר, אני, יש לי חופש, לא אכפת לי באיזה ווליום מדליקים, אני, יש לי חופש, כל סוגי המוזיקה טובים לי באותו מידה, שום מוזיקה לא מפריעה לי, אף אחד לא יכול... להיים עליה באיזה שהוא עשה לי רע ששגע אותי, אני לא שומע. כן, זה לא רלוונטי, כי זה לא קיים אצלנו. זה נכון שאני רוצה... לא, בהנחה שהוא הכיר, בהנחה שהוא נהיה חרש. נגיד שהוא זה, והוא פתאום נהיה חרש. הוא אומר, וואלה, איזה כיף, עכשיו לא מפריע לי רע שם בחוץ, לא מפריע לי זה. אני יכול לגור באמצע הלילה בתוך מסיבה אף אחד, אני לא יכול להתעורר, זהו. מה האמת? שזה גם נכון. אבל הוא גם הפסיד את כל מה שיש בטוב שבשמיעה. אוקיי. קשה לי כאילו בקטע הזה מה עדיף, מה זה מה עדיף? ברור שקשה לך מה עדיף. כל רגע מסוים זה, כאילו עדיף משהו מסוים, בעוד שנייה זה ישתנה. ואם היית כל יכול, מה היית לוקח? זה בעיה, כי אם הייתי כל יכול הייתי גם בבעיה. כי אם הייתי כל יכול הייתי בבעיה שאני כל יכול, הייתי רוצה חיסרון. אם יש לי חיסרון, אני רוצה... מה? יש כזה משחק. כן. שאם הייתי אלוהים, הייתי רוצה שיהיה לי חיסרון כדי להרגיש חושה מזה. למה? כזה, כי אם יש לי הכל, מה אין לי? תמיד אני ארצה את מה שאין לי, בגדול. למה? מי החליט את זה? המערכת בנויה. יפה, אז להגיד, אם הייתי אלוהים, אז המערכת בנויה בצורה מסוימת, זה אומר שאתה לא אלוהים. אני לא אלוהים. לא, אתה לא, לא, אתה לא הבנת, אתה לא הבנת. לא שייך לגבי... כן, הבנתי, בסדר. הבנתי שאמרת שאם אתה אלוהים, ואז אתה באלוהים שלך, יש כאילו מבנה מסוים, אז אם יש מבנה מסוים, אתה לא אלוהים. כי אלוהים, כאלוהים האמיתי אמור להיות מחוץ לחוקיות של אני צריך חיסרון בשביל להרגיש. אוקיי, זה גם טוב, יפה. מה, אתה יודע כמה פעמים הסברנו את זה? מה, עכשיו הבנתי את זה, מה זה משנה? אוקיי, זה נקודת הבחנה שאתה פותח. כאילו, אם היית אלוהים שכפוף לחוקים האלה, אז היית אחת, שתיים, שלוש. זה כאילו פורם את ההנחת יסוד. נכון, אז אם היית, אוקיי, אז עכשיו נתחיל מההתחלה. אז אם היית כל יכול, מה היית עושה? מה שהייתי עושה.
לא, מה אתה חושב שהיית רוצה? אתה אומר, אתה אומר, אתה רוצה להחליט מה להעדיף. לא יודע אם הייתי רוצה בכלל. מה אני יכול להגיד שם? יש דיבור שם בכלל? יש מחשבה ש... כאילו, יש כאילו... אם עכשיו היית פוגש מישהו שאומר לך, שלום, אני כל יכול. מה אתה רוצה? איזה חיים אתה רוצה? אתה אומר לו, תשאיר את זה כמו עכשיו, עוד שנה, או אומר לך, אני גם יכול לבנות לך משהו חדש. ההנחת היסוד שלי פה אומרת, שלא משנה מה שאני אגיד, בסוף אני ארצה לשנות. אז כאילו, זה לא... אז אולי תבקש את זה לשנות. אז תבקש את זה לשנות. מה יש לי לשנות? את הרצון. את ההנחת היסוד הזאת. אתה אומר, אני... תקשיב, אתה תקשיב. אתה מכיר את זה שאתה בא למישהו, אתה אומר לו, טוב, איך אתה רוצה לשלם לי, באשראי או בצ'ק, נגיד? והוא לא רוצה לא בזה ולא בזה, אבל הצבת לו שתי תנאים, אז הוא צריך לבחור. לבחור אחד מהם, נכון. זה מניפולציה, נכון? נכון. עכשיו יש מצב שמישהו בא לחנות, והוא לא רוצה לקנות איזה מוצר, והוא לא רוצה לקנות את המוצר, אבל הוא אומר לו, טוב, איך אני יכול לשלם, בצ'ק או במזומן, נגיד? אבל הוא בכלל לא רצה לקנות את המוצר. עכשיו, מה קורה אצלך? אני אומר, אם אתה תפגוש מישהו שהוא כל יכול, מה אתה תבקש ממנו? אתה אומר, כן, אין לי מה לבקש, כי בכל מקרה אני ארצה את ההפך. אבל יש לך כבר התנאיה, יש לך כבר התנאיה שאתה בכל מקרה תרצה את ההפך. מי יחיד שזה או זה או זה, אולי יש אפשרות שלישית. אתה כאילו אמרו לך, תקשיב, אתה צריך לבחור או את זה או את זה, מה אתה בוחר? אבל לא אמר לך או את זה או את זה, אמר לך, תבחר מה שאתה רוצה. מה שאני מאמין ממך, שכל נושא שבעולם, אני בא עם כאילו הנחות יסוד אפילו שאני חושב ש... אני בא עם משהו, אני לא ברק. לא, כמו פה, אני נותן דוגמה, אתה דוגמה, נגיד שהיית פוגש מישהו שהוא כל יכול, מה היית רוצה? נגיד, מה היית מבקש? הייתי מבקש משהו. נגיד משהו. לנצח, להיות אריסטר. לא, אבל בוא נהיה פרקטיים. בוא נהיה פרקטיים. תקשיבו, השאלה אם היית כל יכול, מה היית רוצה, היא שאלה פרקטית, כי היא שאלה של לגלות מה אתה באמת רוצה. הייתי אומר, הייתי רוצה כמוך. למה שתרצה עוד כמוך? מה אתה יודע עליו בכלל? בגלל זה, אני אחת הבעיות שלי, שאני בא לשאלות כאלה, כאילו, אחת הבעיות שאני, כאילו, שעשיתי להגיד את המנגנונים שלי... תקשיב, לא יצויין שיכולת להשיג הכל. מה היית רוצה להשיג? זאת מהות השאלה. לא יודע! אז אוקיי, אם אתה לא יודע, אוקיי, עכשיו השאלה, האם אתה חושב שיש משהו שאתה רוצה להשיג? ביחסי, סתם, או שסגת? לא, אתה חושב שיש איזה משהו שמניע אותך, או שאין שום דבר שמניע אותך? אם היית אומר, תקשיב, גם אם הייתי כל יכול ויכול להשיג הכל, אני לא יודע אם בכלל אני רוצה משהו, אז גם מבחינתך, כאילו, אז אין שום משמעות לכלום. אבל אם אתה עדיין רודף אחרי מטרות, זאת אומרת שבלב שלך יש איזה, וואלה, אולי אני יום אחד אשיג משהו. מה זה המשהו הזה? אני בדיפולט, כאילו... אתה לא יודע, כי אתה חושב שאי אפשר? לא, לא, לא כי אי אפשר. מה היה זאת אומרת, אם אני הכל, וכל מה שאני רוצה להשיג? נניח שלחת ברחוב, ומאוד מאוד מיהרת לעבודה, ובדרך ראית אישה זקנה נופלת, ועזרת לה לקום, והייתה לך, לפני כן הלך לספק, לעזור לה, לא לעזור לה, לעזור לה, לא לעזור לה, אז עזרת לה, ואז אלוהים החליט לצ'פר אותך, אומר לך, תקשיב, אני בחנתי אותך, זהו. עכשיו, הגיע הזמן התשלום, תבקש מה שאתה רוצה. שלוש משאלה. מה אתה מבקש? בוא נראה, הכניסתי לדילמה, שאני לא יודע אם אני אצלח. אתה אומר לו, תוותר לי על השאלה. זה כאילו שאלה... מה אתה אומר לו? מיליון דולר. תקשיב, יכול להיות שמה שאתה רוצה קיים. אתה רק לא אומר מה אתה רוצה. אתה נכנס לחנות ואתה עובר מרצון לרצון מרצון לרצון, ויכול להיות שאם אתה רק תעצור גלירי, מה אני רוצה? אולי תראה רגע, זה בכיס שלך בכלל ואתה לא צריך להמשיך לרוץ. אז אני שואל, מה אתה רוצה? לא, זה כאילו זה... אני רק רוצה להסביר משהו, שמתכננים משהו, צריך... בדרך כלל להתחיל לתכנן אותו בלי הגבלות תקציב. נגיד שאתה רוצה לדמיין את בית חלומותיך, קודם כל תגיד, אם לא היה חסר לי כסף, מה הייתי עושה? עכשיו תתחיל להצטמצם. אבל אם אתה מראש פועל טוב, בכל מקרה אני לא יכול להשיג את זה, אז אתה מראש פועל באילוצים, ואז רק כשאתה מתכנן, אז יכול להיות שאתה מוותר על דברים שיותר חשובים לך. כי אתה התחקת אותם. אוקיי, על האילוצים, הבנתי. אז אני אומר, בוא נניח מההתחלה. יש לך איזה שהוא מתכננים שאתה הולך ואתה עושה. אז בוא נניח מההתחלה. אז מה אתה רוצה? תתחיל משם, אחר כך תגיד ואני לא יכול להשיג את זה, אני אשיג את זה מחר, מה אתה רוצה? משהו הכי בסיסי, שיהיה לי כסף לקנות מה שבא לי. אם בא לי לקו לטוס לחול, לטוס לחול, בא לי ללכת לזה, ללכת לזה, כן. בא לך סמים, סמים, בא לך שאתה יכול לקנות חבל להתאבד, יש כסף. בא לי לקו משם לי, כאילו זה, רוצה איזשהו עניין.
טס לחו, לא חושב ששם אני רוצה לעזור הביתה. אבל בוא נשאל אותם, מה הדבר שאם תשיג אותו, לא תרצה עוד משהו? הדבר הזה יכול להיות רק כלום. אז מה אתה רוצה להשיג כלום? אבל זה גם לא נכון, אתה הבנת כאילו שזה גם... למה אני צריך להבין? מה אתה מבין? אתה מחפש את הדבר. יש פה פרדוקס. אולי בעיניך יש פרדוקס. בעיניי כמובן. וזה פרדוקס, כאילו... זה לא מה אני אשיג או מה יהיה לי או איזה כישורים יהיה לי. אולי כן, אולי כן, אולי זה כן תלוי בזה. יכול להיות שזה גם תלוי. עכשיו, אין לי איפה להישען על זה בכלל כדי... למה? אבל יש פרצה, אבל יש פרצה. ומה הפרצה? הפרצה אומרת שאתה אמור לי ולרצות, אם מלאים אומר לך, טוב, מה אתה נגיד רוצה? תגיד לו, אני רוצה לא להמשיך לרצות, נגיד. למה, תבקש כאילו, צא מהקופסה, תגיד, אני רוצה שרצוני תמיד יתמלא או משהו כזה. תבקש כאילו. לך על הגדול יותר. מישהו בא אומר לך, תבחר מהאפשרויות האלה, אתה אומר לו למה, אני רוצה את כל האפשרויות. אני גם מסתכל שהרצון שלי הוא לא בדיוק שלי, יחסי יש ב... אני חוזר עוד פעם, מה הדבר, תקשיב, מה הדבר שאם תשיג אותו, יפה, כי אם לא, כי אם אתה אומר אין כזה, אז ממילא, אם היית חווה שאין כזה, גם לא היית רץ כל כך הרבה. אתה מבין אותי? אם אין כזה, גם אין טעם לרוץ. אם אין כזה, בשביל מה אתה רץ? כן, לא רואה. אם אתה היית עובד בשביל מישהו שלא משלם לך בסוף? אם אתה יודע מראש שהוא לא משלם לך, היית עובד בשבילו? לא, אבל אני צריך לעשות משהו. רגע, היית עובד בשבילו? לא. אוקיי. אז למה אתה עובד בשביל רצון שאתה יודע שהוא אף פעם לא יהיה מרוצה? היית עובד בשביל לקוח שאתה יודע שלא משנה מה אתה תעשה, הוא לא יהיה מרוצה? אם הוא משלם לי, אולי כן. לא, הוא משלם, לא, אבל הוא גם מתנה את התשלום. כל פעם שאתה בא לגבות את הכסף, כשאתה בא להשתמש בו, הוא אומר לך, לא, אי אפשר, יש לי עוד משימה. הבנתי את הרעיון. מה אני עושה פה? כאילו, זה נכון. מה נכון? זה נכון שכל מה שאני אעשה, בסופו של דבר אני צריך להמשיך הלאה או לחפש משהו אחר, אני לא יכול להישאר בו. אתה לא יכול לנוח פעם אחת, לנוח, להגיד, סיימתי, לנוח קצת, להתאושש, להתאוששות, משהו, הפסקה, משהו. הדבר היחידי שאם אני אומר סיימתי, כאילו שזה, איך שאני רואה את זה, שאני צריך לקבל את מה שיש. זה הדבר היחידי, כאילו חוץ מזה אין מה לעשות. ולקבל את מה שיש, אין חיסרון. אפילו שאתה לא מקבל את מה שיש, תקבל את מה שיש. ולקבל את מה שיש, אין חיסרון. יש. ולקבל את מה שיש, אין חיסרון. אבל אז, בנקודה הזאת, אני לא שואל שאלות. כי מה יצא לי שאני אשאל שאלות? מה הייתי לזה תשובה? אני אשאל לזה למה? אני אגיד מה זה אומר? אין לי בזה, כאילו, מה? אני כאילו אוחז באוויר? מה שאני מנסה להגיד לך, שאני מבין את כל הסיפורים שאתה מספר, אבל בכל זאת, אם תרצה, תתבונן בדברים, ותראה שאפשר לצאת מהלופ. אתה יכול לשאול את עצמך, ממה הלופ עצמו נובע? הלופ עצמו נובע מזה שאין שום צורה מושלמת. אולי אם תצליח למצוא צורה מושלמת, אז לא, אז תצא מהלופ. זה כל מה שאני אומר. טכנית, אני יכול להבין שלצאת מהלופ זה להסתמך על מה שאתה אומר. ההגדרה של מושלם, לא, אל תסתמך. ההגדרה של מושלם זה שאין בו חיסרון. מצד ההגדרה, מושלם שאין בו חיסרון. חיסרון, מושלם, מושלם, חיסרון, נכון? הגיוני? יכול להיות מושלם שיש בו חיסרון? המושלם המוחלט, יכול להיות בו חיסרון? לא. המושלם שאין בו שום חיסרון. אם היה משהו שהוא מושלם שאין בו שום חיסרון, אז אם היית משיג אותו, לא יכולת להרגיש שאתה חסר משהו אחר. אבל אם זה מושלם ואין בו חיסרון, אז אתה לא מושלם, כי אתה רוצה גם חיסרון. אלא אם כן יש לך מנגנון. לא, אבל מי החליט את זה עצמו? אבל את זה עצמו מי החליט. לא, זה עצמו, תקשיב. אומרים לך, יש לך חיסרון, עכשיו תבחר איזה חיסרון אתה רוצה. אבל מי החליט שאתה צריך חיסרון? מלכתחילה. כאילו, מי החליט שהחיסרון מחויב? אתה אומר, תראה, בכל מקרה יש חיסרון. כאילו, זה מחויב. אתה אומר, תראה, חיסרון בכל מקרה יש. עכשיו, אם יביאו לי מושלם, אני עדיין ארצה לשנות אותו. אבל מי החליט את זה? זה שהביא. לא, אז מה שאני מנסה להסביר לך, שאם אתה תתמקד, אתה תראה שאתה יכול ללכת אחד אחורה, ולהגיע למצב של אין חיסרון. יש לך בראש מחשבה שאומרת, תקשיב, לא משנה מה אתה תקבל, אתה תרצה משהו אחר. אבל זה לא מחויב, זה מה שאני אומר. זה לא מחויב. הסיבה שאתה רוצה תמיד משהו אחר זה מכל דבר אתה עורך חיסרון, אבל זה עצמו לא מחויב. עוד פעם אני אסביר. כן. מה אתה מבין בערך? שבכל מה שאני עושה יש חיסרון ובגלל זה אני כאילו ממשיך הלאה. כאילו בגלל זה אני עושה עוד... אני לא אמרתי את זה, אבל נניח. אוקיי. בכל דבר שאני עושה יש חיסרון. לא. אין דבר מושלם. לא. אוקיי, תמשיך. כל כך שאתה עושה, אתה רואה שיש חיסרון. אני רואה שיש חיסרון. אתה רואה. כן. זה לא אומר שיש חיסרון, זה אומר שאתה רואה שיש חיסרון. אוקיי, עוד חידוד, בסדר. לא, פה זה הפתרון של זה הפתרון החידה. שאני רואה שיש חיסרון. אבל זה עצמו לא מחויב.
אוקיי. אם לא היית רואה שיש חיסרון, היה נגמר המשחק, נכון? תאר לעצמך שאתה במקרה, במהלך העבודה, מגיע לאיזה מקום, ופתאום כאילו קורה איזה משהו, ואומר לך, אוקיי, הגעת בדיוק לנקודה שבה אין חיסרון. שם נגמר המשחק. אז אם זה כאילו לא קשור לשום דבר בחוץ, זה אני רואה חיסרון. זאת אומרת, זה משהו בתחמה שלו, או משהו בדיפול שלו. שאלה, האם אתה חייב לראות חיסרון? שאלה, מה מתכנת את החיסרון? שאלה, מה מניע את תמיד רואה חיסרון? זה מעניין. שנייה, שנייה, אנחנו מתקדמים עם תנועה. נו. למה אתה תמיד רואה חיסרון? מה קרה? אתה חייב תמיד לראות חיסרון? באמת תמיד יש חיסרון? אז אם אתה בחור חכם, שאף אחד לא יכול לעבוד עליו, אז אתה תמיד תראה חיסרון. למה? כי כל דבר שאתה רואה, אתה רואה שהוא לא, משהו אחר. אוקיי. אתה יכול לראות משהו בלי לדעת שהוא לא משהו אחר? לא. בשביל להגיד זה X, אתה צריך להגיד זה לא Y, נכון? נכון. יפה, זאת אומרת להגיד זה משהו, להגיד זה חסר, משהו אחר. יש פה, תמיד אתה חייב להרגיש שמשהו חסר, כי אם לא היית מרגיש שמשהו חסר בקיר, לא היית יכול לדעת שיש קיר. אוקיי. אתה ממש תסתכל על קיר, ולא תרגיש שחסר בו כלום. אז מה זה קיר? להגיד זה קיר, להגיד זה לא משהו זה, וזה לא זה, וזה לא זה. זאת אומרת, אתה צריך בשביל להגיד זה משהו, אתה צריך להגיד זה לא משהו אחר. עכשיו הבנתי את הרעיון הזה שאם אתה אומר משהו, אז זה בזכות של החיסרון שלו. בסדר. עכשיו הבנת את זה יותר. אוקיי. יפה. אז בכל מקרה שאתה אומר זה משהו, זה כאילו נובע מזה לא משהו אחר. מחסר פה משהו. כן. חסר, אוקיי. עכשיו אני טוען ש... זה חיסרון אבל. מי אמר שזה חיסרון, אם זה זה, זה לא... אז הוא מתכוון להגיד מי אמר שזה חיסרון במובן הרע. מה האמת? שזה גם נכון. Okay. אבל אני טוען שאם אתה תחקור, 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 אתה תראה שההתחלה של תחושת החיסרון הבסיסית התחילה בזה שזה לא היה משהו אחר. זאת אומרת, הסתכלת על קיר, ראית שהוא לא משהו אחר, ומזה נכנסה לך המחשבה שאומרת, תקשיב, יש פה חיסרון, צריך לשנות משהו. אלא מה, שאתה ראית מלא דברים, ואז אתה אחד מהם התלבשת עליו, המוח שלך התלבש ואומר, טוב, טוב, לך תתקן את החיסרון הזה. נגיד שאתה חולה, מה חסר לך? להיות בריא. אוקיי. כאילו, מה שאני אומר זה שהמוח רואה מלא צורות, וכל צורה כדי להגדיר אותה, הוא צריך להרגיש שחסר משהו, שהיא לא משהו אחר. כדי להגדיר אותה, אני בא. כדי לדעת משהו, הוא צריך להגיד שיש משהו. אבל זה לא הדיפות של המוח, כי הוא לראות דואליות. כאילו הוא לא ידע לתת שום דבר. אז אם אנחנו הולכים אחד אחורה, אז השאלה היא מה גורם לו, או מה מאפשר לו לראות שחסר פה משהו? מה שחסר לו, או למה הוא מבדיל? מה מאפשר לו? מה מחייב אותו? מה מאפשר לו? במה זה תלוי? האם זה תלוי במשהו שזה חייב להיות ככה? האם זה שתמיד יש חיסרון? האם זה שאתה תמיד יודע משהו זה מחויב? האם יש לך דרך לא לדעת? אני, לאיפה שאני הגעתי, כאילו... זה פתאום מתחיל משהו. מה שאני טוען שזה לא פתאום. או שגם זה פתאום, יש עוד אחד אחורה. אני טוען... אבל באחד אחורה אין לי מה להגיד, אין לי שם שום שאלה. אולי יש, למה אתה אומר? אצלי, איך שאני כאילו... אז אני מסביר לך מה יש אחד אחורה, ותראה שיש שם שאלה. אני טוען ש... אני טוען שלך, אני טוען טענה, שאפשר לבדוק אותה, להוכיח אותה, תלוי במסגרת הזמן. שאתה יכול לגלות שיש לך במוח דבר בסיסי שמפריד בין מה שישנו למה שאיננו. המוח שלך יודע לזהות יש פה, אין פה, והוא יודע גם להבדיל בין יש לאין. אנחנו יודע את זה. המילה יודע אולי לא מדויקת. המוח עושה את הפעולה הזאת. יכול להיות שהוא מדמיין שיש הבדל בין יש לאין. אוקיי. עכשיו, אם אתה תשאל את עצמך למה אני מבדיל בין יש לאין, זה עצמו יסיים לך את המשחק. כי לשאול למה אני מבדיל, זה כמו שאומר, אני חייב להבדיל. אם לשאול אני חייב להבדיל, זה בעצם לראות שלא בטוח יש הבדל. ברגע שהמוח שלך התכוונה ללא בטוח שיש הבדל, נגמר המשחק. מה שאני מצליח פה כרגע, לראות מצמצים כאלה, זה שבסופו של דבר, אני זה שמחליט שיש הבדל. כאילו, אם אני לא מסתמך על כלום, זה כאילו, שקבעתי את ההבדל, זה בעצם, אני הבדלתי. וכאילו, אני החלטתי שיש הבדל. אין כאילו אחורה, אני החלטתי שיש הבדל. אני גם יכול להחליט שאין הבדל. השאלה בין... לא, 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 אתה לא יכול להחליט שאין הבדל. להגיד אין הבדל זה עוד פעם הבדל. בסדר. מההתחלה. אני טוען טענה, אני אומר, טענה. יכול להיות שהיא לא נכונה, יכול להיות שהיא נכונה. אני אומר כזה דבר, שהסיבה שבן אדם רץ, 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 שזה לא בהכרח רע, אבל הסיבה שהוא רץ, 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 או בסיבה שהוא
משהו, זה בגלל שהוא מבדיל בין יש לאין. אוקיי? עכשיו, בגלל שאתה המוח שלך, בגלל שאי אפשר לרמות אותך במרכאות, ואי אפשר לגרום לך לחשוב שיש ואין זה אותו דבר, אז בגלל שאתה כאילו אומר, לא, אף אחד לא ירמה אותי, יש ואין, יש שני דברים שונים, בגלל זה, אתה כל דבר שאתה רואה, אתה רואה מה אין בו, ואז תמיד יש לך איזה חיסרון כלשהו. אבל, מה יש חיסרון? יש שבן? יש שבן? למה אני בוחר מצד? אני אסביר לך, שזה בדיוק מה שהוא שאל קודם, אבל מה שאני אסביר לך, מה שאני אסביר לך, שתחושת חיסרון ורצון להשלים את החיסרון זה אותו דבר. תחושת החיסרון היא הבעייתית פה. אוקיי. כאילו, מה זה אני רוצה להשלים את החיסרון? כי תחושת חיסרון מציקה לך. אני מרגיש שחסר משהו. מפה מתחיל הכל. למה אני מרגיש שחסר משהו? כי אני רואה שאין פה משהו. יש פה משהו אחד ואין פה משהו אחר. אבל בוא נלך עוד אחד, בוא נלך באחורה בשיחה. בגדול מה שאני מנסה להגיד, שכשאני שואל אותך אם היית יכול לקבל הכל מה היית רוצה, אז אתה לא צריך ישר להיכנע מראש ולהגיד, טוב, תקשיב, מה זה משנה, בכל מקרה חיסרון, זה לא נכון. אתה יכול להגיד, נגיד, הייתי רוצה להבין את מנגנון החיסרון, הייתי רוצה לדעת מה האמת, באמת יש חיסרון? הייתי רוצה להיפטר מהחיסרון, הייתי רוצה להגיד למצב שאני לא מחויב שיהיה לי חיסרון. כאילו, כשאני אומר לך, אם היית פוגש את אלוהים, מה היית מבקש, אתה כבר מראש מניח שהוא מוגבל, שאתה מוגבל, ואז אתה אומר, טוב, אז מה יש לי לבקש? אבל זה לא בהכרח נכון. ובגלל שאתה חושב ככה, אז יכול להיות שיש לך את הפתרון מתחת לאף, ואתה לא לוקח אותו, כי אתה מראש מניח שאתה לא תמצא אותו. אתה כאילו מניח מראש שלא ישחררו אותך בוועדת שחרורים, ואז באים אליך ואומרים לך, מה אתה רוצה? אתה רוצה להשתחרר? אתה אומר, טוב, תראה, בכל מקרה הם לא ישחררו אותי. המשמעלי, אז בוא לא נתייצב בכלל לוועדה, אבל אולי ישחררו אותך, מה אתה יודע? אתה כאילו מניח, תראה, מהחיסרון בכל מקרה לא ישתחרר. אז למה לי עכשיו לרוץ? כן, אני השלמתי עם כמה דברים, כן, בגדול. בדיוק, זה הבעיה שזה בגדול. אם אתה השלמת בלב שלם, אז הגעת לזה, זה אותו דבר. כל מה שאני בא להגיד שהנחות היסוד הבסיסיות שאומרות תמיד יש חיסרון וכו' וכו' וכו', הן לא בהכרח נכונות. הן נכונות אם אתה מאמין שיהיה, אבל זה בעצמו לא בהכרח נכון. אז איך אני יודע שיש הבדל? בגלל שאני מאמין שיש הבדל. כאילו, אני עוד הפעם... חסר לי את ה... תקשיב, בוא הפעם לא ניכנס לאיך אתה חושב שיש הבדל. בסדר? כי עוד פעם זה מתכזז לסיפור של יש ואין. תבדיל בין יש לאין, אתה רואה חיסרון וכו', בסדר? Okay. אבל אני אומר, אבל בגדול, מה שאני מנסה להגיד לך בשיחה עכשיו, זה לא למה אתה רואה חיסרון. אני מנסה להגיד לך, אל תניח שאתה חייב לראות חיסרון. אתה מבין אותי? חדד לי את הרעיון הזה טיפה יותר. אתה כאילו קם בבוקר, עכשיו קודם כל הכל מושלם איכשהו, בסדר? באופן יחסי, מושלם, לא מושלם, אבל תסתכל. אבל מה שאני אומר, אני מוסיף לך עוד פרט מידע. אני אומר שההנחת יסוד הבסיסית שלך שאומרת, תקשיב, בכל מקרה יש חיסרון, עד כדי כך, כשרבי נחמן אמר אין שום יוש, הוא בדיוק התכוון לזה. כי אם אני אומר לך, אם תפגוש את אלוהים, מה תבקש ממנו? אתה אומר, תקשיב, אין לי מה לבקש ממנו, בכל מקרה יהיה חיסרון. זה נקרא יוש. נקרא יוש. נכון. אל תתייאש, אין יוש. תגיד מה אתה רוצה. ואם לא תקבל את זה, תרצה עוד, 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 עד שתשיג. כי הדפוס הפעולה הזה שאומר, אני... אין לי מה לבקש, כי אני תמיד ארצה את ההפך, הוא סוג של יוש, אובדן תקווה. אובדן תקווה להשיג דבר שכשתקבל אותו לא תרצה את ההפך. הסיבה שאתה חושב שאתה אף לא תהיה מרוצה, זה כי המוח שלך אומר לך, תקשיב, תמיד חסר משהו. למה תמיד חסר משהו? כי כל משהו אין בו את ההפך שלו. בגדול, אם אתה תעמיק, אתה תראה שזה נובע מזה. אוקיי. וזה עצמו לא מחויב. מי אמר שאין בדבר את ההפך שלו? אבל פה צריך להשתגע לצורך העניין. כאילו, אתה מבין? מה זה להשתגע? אז פתאום אתה... להשתגע. לראות את שני ההפכים באותו הדבר? לא לראות הבדל בין דבר להיפוכו. וזה קצת לא... זה לא יושב... ואז מה? אני אתן לך דוגמה, אני אתן לך דוגמה ממך. נגיד שיש לך רצון, אמרת שפעם שהיית צעיר, היה לך רצונות שרצית אותם מאוד. היום אין לך את זה, נכון? נכון. יפה. זאת אומרת שמבחינתך יש רצון, נגיד הרצון להשיג כסף נניח. Mm-hmm. נגיד שהיית צעיר מאוד מאוד רצית ועכשיו אתה רוצה, נכון? Mm-hmm. יפה, עכשיו. זאת אומרת שיש רצון שפעם חשבת שהוא מחויב יותר, אבל אתה חושב שהוא מחויב פחות. אבל מה מחויב אצלך? שיש הבדל בין לחשוב שהוא מחויב ולחשוב שהוא לא מחויב. אוקיי. Okay. נכון? אז גם שהיית צעיר וגם היום, שניכם מסכימים ש... להגיד שהרצון הזה מחויב ולא מחויב זה שני דברים שונים.
יש רצון. עוד פעם. כשהיית צעיר, היה לך רצון, אמרת, הוא מחויב. כן. יותר מחויב. עכשיו שאתה מבוגר, אתה אומר, הרצון להשיג כסף, הוא לא מחויב, או פחות מחויב, נכון? יפה. אבל מה, אבל אם אני אקח אותך של היום, אותך של פעם, נשאל, מה שניכם מסכימים? אז אתה תראה ששניכם מסכימים שיש הבדל בין להגיד זה מחויב ולהגיד זה לא מחויב. אוקיי. וזה עצמו לא מחויב. זה הלופ שתוקע אותך, אני מסביר לך, זה בדיוק הלופ. תסתכל, אתה בטוח שלהשיג כסף זה לא כל כך חשוב? אולי יכול להיות שבעוד 100 שנה תגלה שזה הכי חשוב? יכול להיות. כשהיית צעיר, הייתי אומר לך, אתה בטוח שזה חשוב, אולי תגלה שזה לא חשוב? יכול להיות. אבל מה שניכם מסכימים? שבין אם כסף חשוב, ובין אם כסף לא חשוב, בין אם כסף חשוב 100, ובין אם הוא חשוב 0, או חשוב 30, 20, לא משנה. יש שניכם מסכימים שיש הבדל בין להגיד זה חשוב 100 ללהגיד זה חשוב 0. זה בטוח, זה שני דברים שונים. רק השאלה אם זה 0 או 100. אם זה 2 או 80. נכון? כן. שמה נכון? שיש חשיבות ל... להבדל, אם זה חשוב או לא חשוב, או עצמה של החשיבות. זה שניכם מסכימים. כן. בדיוק. וזה לא בטוח נכון. אני רוצה לשאול אותך, מי אמר בכלל שיש הבדל בין חשוב ללא חשוב? עכשיו, שאתה תשאל את עצמך, רגע, אוקיי, אז יכול להיות שזה לא חשוב אם אני אומר שזה חשוב או לא. אבל אז אתה נטרלת את החשוב. אולי זה חשוב. כאילו, אל תמשוך את זה, כי עכשיו מה אתה תעשה, או לכאורה מה אתה יכול לעשות? תגיד, טוב, אוקיי. וואלה, אני חושב, וואלה, באמת, זה לא משנה אם אני אגיד שזה חשוב או לא. את שניהם תיקח ללא משנה. זאת אומרת שבמה אתה בטוח? שיש הבדל בין משנה ללא משנה, אולי זה כן משנה. השאלה היא, האם יש הבדל בין משנה ללא משנה? כשהיית צעיר, אמרת שזה מחויב. מחויב זה משנה, נכון? משנה ומחויב זה אותו דבר. לעומת זאת, אתה מבוגר, אתה אומר, זה לא משנה, זה לא מחויב, זה לא משנה. עכשיו, השאלה היא, האם יש הבדל בין משנה ללא משנה? אבל תגיד לי, לא, זה לא משנה. אתה עוד פעם אומר לי, זה לא משנה, ולא כן משנה. האם אתה מסוגל לצאת מהלופ הזה? האם אתה מסוגל לצאת מהלופ שמבדיל בין משנה ללא משנה? רק אם אני לא עוסק בזה. רק אם אני לא עוסק עם זה במחשבה. אבל כל פעולה שאתה חושב, אתה חושב, אתה מבדיל בין משנה ללא משנה. אם לא היית מבדיל בין משנה ללא משנה, לא היית יכול לדעת שום דבר. כי אם אין הבדל בין משנה ללא משנה, אז איך אתה יכול להגיד, יש פה משהו ואין משהו אחר? להגיד יש פה משהו, זה להגיד אין פה משהו אחר, זה בעצם להגיד זה משנה מה שיש. להגיד יש פה משהו, להגיד יש פה קיר, זה בעצם להגיד ולא משהו אחר. זה בעצם להגיד יש שינוי בין קיר למשהו אחר. כי אם אין שינוי בין קיר למשהו אחר, אז מה שייך להגיד יש פה קיר. זאת אומרת, אתה אומר יש קיר, זה מה שאתה אומר, זה משנה ויש פה קיר או משהו אחר. ואז אני חסק את זה כאילו כמו עדות. משנה בהיבט מסוים. רואה, אבל לא כאילו מדבר. זה לא משנה, זה עכשיו משחקי מילים. אני אומר משהו אחר. זה שאתה מבדיל בין משנה ללא משנה, זה שורש הפתרון. הדבר שאתה הכי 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 בטוח בו, שיש הבדל. זה לא שזה חשוב לחיות, ולא שזה לא חשוב לחיות. זה לא שכסף זה חשוב, ולא שכסף זה לא חשוב. שניהם אתה לא בטוח. על שניהם שינית את דעתך. שנית הציר חשבת משהו אחד, אם אתה חושב משהו אחר. בשניהם אתה יכול לשנות לך, אבל יש דבר אחד שאתה לא שנית את דעתך מהרגע שנית עד היום. שיש הבדל בין משהו למשהו. זה הדבר, זה שם אני נראה, אני תקוע. כאילו אני מסתכל, יש הבדל בין משהו למשהו. מה ההבדל בין המשהו למשהו? לא, יותר מזה, אז גם אם אתה תגיד, אין הבדל, עדיין יש הבדל. אבל זה גם יש הבדל. אתה תגיד, אוקיי, זה אין הבדל ולא יש הבדל. בין משהו שיש בו הבדל למשהו שאין בו הבדל. אבל זה כאילו כמו אצלי... אתה נגיד לדוגמה יכול לראות בשכל שלך, לראות בשכל, שכל הצורות בעולם הן שונות במשהו למשהו, אבל במהות הן לא שונות. יפה, אבל עדיין אתה חושב שיש הבדל בין מהות לצורה. בסדר, אז גודל מגיע, אז אני... אז את זה צריך לצאת, מהלופ הזה. אני פירקתי את הכל ואמרתי, יש, איך אני מבדיל בין משהו למשהו? עכשיו, צמצמתי את כל המשהו. איך עולם אני מבדיל? אה? עולם אני מבדיל. או למה? צמצמתי את הכל, זה צורה וזה צורה. השאלה למה אני מבדיל, השאלה למה, היא בעצם לשאול למה זה ככה ולא ההפך. אז השאלה למה אני מבדיל, זה בעצם להכניס למוח שלך, כאילו רגע, מי אמר שיש הבדל? אולי אין הבדל, אבל... עכשיו, אם אמר שאתה להגיד אין הבדל, אז הוא עדיין מבדיל. אבל אם אתה תשאל מי אמר שיש הבדל על, על הנחת יסוד הראשונה, אז, אז הלא יודע שיש הבדל, הוציא אותך מהמשחק. בין כך ובין כך, נחזור עוד פעם להתחלה. כל מה שבאתי להגיד, בהקשר של מה שדיברנו קודם על העין ירוש, שברגע שיש לך, אני אומר לך, אם היית כל יכול, אם יכולת לבקש הכל מה היית רוצה ואתה לא מבקש, זה נקרא ירוש. וזה לא מחויב, כי הייאוש
במרכאות שלך נובע מזה שאתה אומר, תראה, בכל מקרה אני תקוע עם חיסרון. וזה לא מחויב. זה מה שאני אומר. הבנת? כל מה שבאתי להגיד לך, לא מחויב שתמיד יש חיסרון. נכון שאתה חושב את זה, נכון שאתה בטוח בזה, הכל נכון. אבל זה לא בטוח שזה נכון. נכון שאתה אפילו לא יכול לדמיין איך זה כשמצב שאין בו שום חיסרון, נכון, אבל זה לא אומר שזה לא קיים. ומה האמת? שאם היית בטוח ב-100% שאין מצב שבו אין חיסרון, אז גם לא היית משחק את המשחק, כי אין טעם לשחק את המשחק. אם היית בטוח ב-100% שלא משנה מה יהיה, אתה תרצה את ההפך, גם אז היית מפסיק לשחק את המשחק. זאת אומרת, איפה שהוא בתת מודע... מה זה להפסיק לשחק את המשחק? זה כאילו... להיעלם. זאת אומרת שאם אתה ממשיך לשחק את המשחק, זאת אומרת שיש בתוכך עוד סוג של מחשבה שאומרת, תקשיב, אתה יודע, לך תדע, אתה תשיג את זה, אולי זה יסיים לך את המשחק. כן, אני חושב כזה עין בשביל, אתה יודע... אתם ראיתם אותי, למה שבכל בינם יש את המחשבה הקטנה הזאת שאומרת לו, תקשיב, אולי הפעם תצליח, אולי הפעם במקרה, הנה, זה יסיים לך את המשחק, אולי זה ימלא את כל רצונותיך. יש את התקווה הזאת בלב, כי אם לא את התקווה הזאת, אז עזור. אני לא חושב שזה ימלא את כל הרצון. בוא נהיה פה עד שזה לא יעניין. בוא נלך לים עד שאני לא יודע, עד שאני רוצה לחזור הביתה. אבל אם היית בטוח ב-100% שזה לא נותן לך כלום... זה נותן משהו. עד שזה גם המשהו הזה משעמם. להגיד זה נותן משהו, זה בעצם להגיד אני מצליח לא לראות בזה את החיסרון לכמה רגעים. כן. זאת אומרת שאתה לא בטוח ב-100% שבכל דבר יש חיסרון. לפחות לא ב-100% מהזמן. להגיד זה נותן לי משהו, זה בעצם להגיד במשך כמה דקות לא ראיתי את החסרונות שיש בזה. כי אם אני רואה את החסרונות שבזה כל הזמן, יפה. עכשיו אם אתה לא כל הזמן רואה את החסרונות, זה אומר שאתה לא בטוח שבכל דבר יש חסרון. כי אם היית בטוח ב-100% שבכל דבר יש חסרון, זה היה מחייב אותך תמיד לראות את החסרון, ואז גם לא היית נע לשום מקום. אז זה משתנה, ממקום למקום, אומר שאתה לא בטוח ב-100% שיש חסרון. כמו שאתה לא תלך, כמו שאתה לא תלך ואתה תיקח את האוויר משם ותביא אותו לפה, כי אתה לא יכול לעשות את זה, אתה אומר אין, כאילו אין לזה משמעות, אז גם אין משמעות להחליף חיסרון לחיסרון. מתי יש משמעות להחליף חיסרון לחיסרון? כשאתה יכול לא לראות את החיסרון. אתה יכול לא, אבל פה אני יכול לכמה שניות לא לראות חיסרון. אז להגיד אני יכול לכמה שניות לא לראות חיסרון, זה בעצם להגיד, תקשיב, אני לא בטוח שיש חיסרון. אני מצליח לא לראות חיסרון. בסדר, אבל זה בדיוק, נגיד, מה שאתה אומר, זה בדיוק לפרק זמן מסוים. כלומר, עכשיו אני יושב ככה, נוח לי, אין לי שום בעיה, פתאום אני מתחיל להרגיש לחץ בגב, אז אני משנה את זה, תנוחה, ואז פתאום אני אחכה לשנות את זה לכאן. אני אחזור אחור עוד פעם, אני אחזור אחור עוד פעם. תמיד זה כאילו זמני. אם בן אדם היה בטוח ב-100% שתמיד יש חיסרון, הוא מפסיק לנוע. עוד פעם, אם בן אדם היה, בן אדם יש לו ספק, האם יש אפשרות לצאת מזה שתמיד יש חיסרון או לא? אם בן אדם היה בטוח ב-100%, תמיד יש חיסרון, 100% בטוח בזה, הוא היה מפסיק לעשות פעולות. כל מה שאני אומר זה מצד השכל, אוקיי? אבל מצד השכל מחויב שאם היית בטוח ב-100% שתמיד יש חיסרון, לא היית עושה שום פעולה, כי אין שום משמעות לשום פעולה. אני עדיין חושב שאין שום משמעות לשום. אבל אתה לא בטוח בזה. מקום מסוים? אבל אתה לא בטוח בזה. זה כמו שתגיד לי... אם היית בטוח שאם יהיה לך כסף, אתה תרגיש רק כמו שאין לך. אז למה לך להשיג שיש לך? מה זה ייתן לך? כלום. אז אתה לא תעשה דברים שלא נותנים לך כלום, נכון? לא, אבל תראה, זה לא שאין חיסרון, זה לא שתמיד יש חיסרון בכלל, זה הכוונה היא שהיא אחר כך, שפה, ששם. יש איזה משהו שאני כאילו שהוא מתלווה אליי? אתה יודע מי יכול להיות בטוח שתמיד יש חיסרון? מי שתמיד רואה את החיסרון. עכשיו, כי אם אתה לא תמיד רואה את החיסרון, איך אתה בטוח שתמיד יש חיסרון? עכשיו, כל מה שאני אומר, שאם תמיד היית רואה את החיסרון, אז לא היית עושה כלום. יש לי תחושה תמיד שאני עושה משהו של אוויר. זה הענה של אוויר. אבל זה לא בלב שלם. אבל זה לא בלב שלם. אני לא יודע מה זה לב שלם. אני הבנתי שאתה לא יודע. אבל גם את זה אתה לא בטוח שאתה לא יודע. כי יש לך בלב, אולי בכל זאת שזה משהו שאתה יכול להיות בטוח. רק שתבינו שאם בן אדם היה בטוח שכל מה שהוא ישיג יהיה לו רע, גם היה לו טוב. כדי שיהיה לך רע, אתה צריך לרצות משהו אחר. אבל אם היית בטוח שלא משנה מה תרצה לך רע, היית מפסיק לרצות ואז היה לך טוב. למה בן אדם רע לא? כי הוא רוצה משהו אחר. אם הוא לא רוצה משהו אחר, לא יכול להיות לו רע, נכון? ולמה הוא רוצה משהו אחר? הוא אומר, שם יש איזה משהו טוב. אולי יש משהו יותר טוב טיפה. אולי יהיה לי טוב שם לשלוש שניות. אבל אין אדם שחי, שאין לו איזה... אתה מדבר לי בהכללה. שאין לו רצון כאילו מסוים. מה שבאתי להגיד, שגם בן אדם שאומר, תמיד יש חיסרון.
יש אחד שאומר, תמיד יש חיסרון. יש אחד שאומר, לא נכון, אין שום חיסרון, הכל מושלם. אני אומר, שלא משנה מה אתה אומר, אם זה תמיד, אם כאילו המילה תמיד היא אמיתית, אם התמיד הזה הוא בלב שלם, בשניהם יצאת במשחק. אם אתה תגיד, תמיד יש חיסרון, או תמיד הכל מושלם, בשניהם זה אותו דבר. מבין את זה. לכאורה, זה ההפך, לא, השאלה אם זה תמיד, השאלה אם זה תמיד, כי אם זה תמיד, תמיד. אבל השאלה אם יכול להיות מצב, אם זה לא מאה, אתה באותו לופ. האם יכול להיות, אני לא רואה את עצמי, אני רואה שאני גם וגם, אני לא רואה את עצמי רק בצד אחד. אז מה שאני טוען, זה יש אפשרות. עוד פעם, זה לא מעכשיו לעכשיו, אבל בגדול, קח את האופציה שיש אפשרות גם לזה. להיות צד אחד? להיות על 100% על אחד מהצדדים. או אפילו עוד אפשרות, לצאת משני הצדדים ביחד. אולי בכלל אין הבדל בין חיסרון לשלמות, אולי זה בכלל אותו דבר. אני צריך להעניק את זה. כן. אבל מצד שני גם אדם, הוא לא חושב שהצורה שהוא מחפש היא שלמה. אתה חושב. אתה בטוח שזה הצד השני? אולי אין צד שני כזה? אני אומר, נגיד שאני רוצה משהו מסוים. אתה אמרת מצד שני, נכון? אמרת מצד שני? אני מתייחס למשהו מסוים. אמרת מצד שני? התחלת משפט במצד שני? כן. אולי מצד שני? אתה בטוח שיש צד שני? אולי הצד השני הזה לא נכון, אולי הוא לא קיים. אני אומר את זה בהתייחס למשהו מסוים. אני שמח, רק אמרת שיש צד שני, נכון? אולי אין צד שני. אולי. אז למה אתה אומר מצד שני? יכול להיות שיש צד שני. יכול להיות שיש צד שלישי, אבל למה אמרת צד שני? אתה בטוח שיש צד שני? אולי יש צד שני. אבל אתה אמרת מצד שני. כן. אבל אולי אין צד שני. אולי הצד שיש. אה? יש גם, אולי יש גם צד אולי שני. אולי אין צד שני. אולי גם אין אפשרות של צד שני. נו, אז מה אתה מדויק? אולי יש צד שני. לא, אולי אין צד שני. אתה מדויק זה, אני חושב שמצד שני יכול להיות ש... זה הכל, כי מי אמר, אולי צד שני, אולי אתה סתם מקשקש. נגיד שיש כיסא אחד בחדר, ואתה אומר למישהו, שב על הכיסא, אומר לך, אני מבין, אבל תראה, מצד שני, אולי אני שב על כיסא אחר. אתה אומר לו, איזה כיסא אחר? איזה צד שני? אולי אין צד שני. כאילו, אולי אין כיסא אחר. הוא אומר לך, טוב, תראה, אני מבין שאולי אין כיסא אחר, אבל יכול להיות שיש כיסא אחר. אתה אומר, לא, גם יכול להיות ש... גם, אולי בכלל גם לא יכול להיות שיש כיסא אחר. תגיד, אני חושב שמצד שני, או לפי מה שאני חושב, נראה לי שצד שני שקרה וקרה. כי אתה גם לא בטוח שיש צד שני. אתה כאילו הצגת קובדה, תראה, נכון מה שאמרת, אבל מצד שני, אני החליט, אולי אין צד שני. מה, אתה בטוח לוקח שיש צד שני? איך החלטת שיש צד? אתה החלטת, אמרת, תקשיב, אתה יודע, ומצד שני, כאילו שזו עובדה שיש צד שני, עכשיו בוא נראה מה קורה בצד השני. מי אמר שיש צד שני? זה כאילו, אני מרגיש שאתה... אתה הבנת מה אמרתי? כן. אתה אמרת מצד שני... אבל מצד שני, כאילו עכשיו אני רק צריך לדון איתך מה קורה בצד השני, אבל מי אומר שיש צד שני בכלל? כן. מה הבנת? כאילו אני אמרתי שמצד שני, כאילו שיש צד כזה. מי החליט שיש צד כזה? אני לא מוכן שיש צד כזה. כאילו אני יכול להגיד מקסימום שאני רואה צד שני או שאני חושב שיש צד כזה. יפה, זה יותר מדויק. כן, הלאה, אז מה השאלה? בהתייחס כאילו ש... שאם אדם היה... איזה אדם? בהתייחס, כאילו, שקודם... נו? שהוא מחפש, כי יש לו תקווה שהוא ימצא את המציאות השלמה, נגיד. תקווה, אבל לא בלב שלם, כי הוא לא משנה מה אתה רוצה, רק זה לא בלב שלם. אם זה היה בלב שלם, זה היה משבש את המשחק. אם הוא היה בטוח בלב שלם שהוא ימצא... לא, אבל מה שאני עושה עם זה... אבל שבן אדם רוצה משהו, או שאני רוצה משהו, שנראה לי שהוא לא חושב שנגיד שהוא מחפש את זה בצורה מסוימת, הוא לא חושב שזה יוגעה. מי לא חושב? אני נגיד, דוגמה, על הגיד. אני לא אמרתי שאתה חושב שאתה תיגאל. כל הצורות שאני מחפש, אני יודע שאני לא חושב שזה הצורה שלנו. אתה חושב שאולי זה תהיה הצורה שלנו? לא, גם זה לא. גם זה לא. אולי כן. אתה תמודע. תגיד, לא נראה לי שזה. לא נראה, אבל זה מודע. לא, זה לא, זה לא. אולי כן, אולי זה כן, אתה לא יודע. בסדר, יכול להיות שם.
אמרת שזה לא, אז תקשיב, אז עוד פעם, אז מה האמת? אז מה האמת? שאתה לא באמת, לפני שאתה עושה פעולה, אתה אומר, וואלה, אולי הפעולה הזאת תגרום לי להיות מרוצה מהכל, זה לא באמת. אבל מצד שני, המחשבה בתוכך שאומרת, אולי יש פעולה שבמאה אחוז תעשות עם מושר, היא זו שמאפשרת לך לעשות את הפעולה הבאה. מה שאני מבין את הקשר. אז אני אומר, זה לא, אני לא מתכוון להגיד שלפני שאתה עושה פעולה, המוח שאומר לך, תקשיב, אתה יודע, אולי באמת בפעולה הבאה, אם אתה תשתה את הכוס מים הזאת, אתה תהיה מאושר ב-100%. אני לא אומר את זה. אלא. אני אומר שיש בתוכך מחשבה שאומרת, אתה יודע, יכול להיות שיש פעולה שאם תעשו אותה, אתה תהיה מאושר ב-100%. והמחשבה הזאת, היא מאפשרת לך לעשות פעולות, כלשהם. למה? כי המחשבה שאומרת, אני יכול למלא את רצוני, היא נגזרת של המחשבה שאומרת, אני יכול למלא את רצוני בלב שלם. כי אם אתה בטוח ב-100% שאתה לא יכול למלא את רצונך בלב שלם, זה בעצם להיות בטוח שתמיד יש חיסרון. ואם היית בטוח שתמיד יש חיסרון, אז אין טעם לשתות את הכוס מים. יש לנו מחשבה אחת שאומרת, אתה יכול למלא את רצונך? יש מחשבה שנייה שאומרת, אתה לא יכול למלא את רצונך. יש שני הקצוות, יכול למלא את רצונך בלב שלם? יכול להיות מרוצה ב-100%, אף פעם לא תהיה מרוצה, נכון? יש שני קצוות. קצה אחד אומר, תקשיב, לא משנה מה תעשה, אתה אף פעם לא תהיה מרוצה, ואתה תמיד תסבול, נגיד, נקצין את זה, ואתה תמיד תסבול ב-100%. מחשבה שאני אומרת, תקשיב, אתה תמיד תהיה מרוצה, יש משהו שאם תעשות, אתה תהיה מרוצה ב-100%. עכשיו, מה שאני אומר, שאתה תמיד, כל הפעולות של הבן אדם הם באמצע, כי הוא לא מתאמץ יותר מדי, הוא אומר, טוב, תראה, בכל מקרה זה לא יעשה אותי מאושר 100%, והוא גם לא מפסיק להתאמץ, הוא אומר, לך תדע, אולי מתישהו אני אצליח למלא את רצוני. כל התנהגות של בן אדם, הוא מתאמץ למלא מטרות, אבל לא יותר מדי. אף אחד לא קם בבוקר ואומר, זהו, היום אני עושה את הרשימה ואני סוגר אותה. אבל תראה, בכל מקרה אני לא אסיים את הרשימה. אז אם אתה לא אסיים את הרשימה, למה אתה מנסה למלא אותה? אני מנסה להגיד, יש לך במוח, בתת מודע, כמה מחשבות. מחשבה אחת אומרת, תקשיב, לא משנה מה אתה תעשה, אתה תתקע עם חיסרון. עכשיו, אם הייתה רק את המחשבה הזאת, אז אוקיי, בשביל מה לי לפעול? יש מחשבה שנייה שאומרת, תקשיב, אתה יודע, אם אתה תעשה ככה וככה, אולי תמצא את האושר. המחשבה הזאת אומרת, תפעל. עכשיו, מה קורה ששתי מחשבות ביחד? אז אתה פועל חלקית. אז אתה, יש לך בבוקר מטרות, אתה מנסה להשיג אותם, אבל לא עד הסוף. אתה לא אומר, כן, עכשיו אני אלך למלא את רצוני עד הסוף. אתה אף פעם לא אומר את זה, למה? כי יש לך את המחשבה שנייה שאומרת, תקשיב, זה לא אפשרי. אבל אם לא את המחשבה, גם את התקווה שאומרת, יש לך כאילו גם תקווה שאומרת, אולי כן תצליח. כי אם היית בטוח שמחר יהיה כמו היום, בשביל מה לך להתאמץ להגיע למחר? אם רע לך עכשיו משהו, ואתה מנסה לפתור את זה, והיית בטוח, אין, מחר יהיה רע באותו מידה. עכשיו, מה האמת? שאם אתה נגיד רעב, ואתה אוכל, אתה נהיה שבע. אז עצם זה שכשאתה אוכל, ואתה נהיה שבע, ואתה לא רעב, זה כאילו הוכחה שאומר, אתה רואה, זה לא תמיד יש חיסרון, יש מצב שהוא יותר טוב מרע. אז אם בן אדם נגיד היה רעב, אוכל, אם בן אדם היה רעב, אוכל, הוא נשאר רעב באותו מידה, הוא ממשיך לאכול? לא. עכשיו, זאת אומרת, עכשיו שים לב, זאת אומרת שאם אתה היית רעב, ואכלת ונהיית שבע, זאת אומרת שבעצם יש זו הוכחה, שיש דברים שהם יתרונות ולא חסרונות, לפחות לשלוש דקות, נכון? שזה שולל את המחשבה שאומרת שתמיד יש חיסרון. כי אם תמיד היה חיסרון, אז איך זה יכול להיות שאם פה יש יתרון? אתה, עצם זה שבדינמיקה היומיומית, יש לך דברים שכשאתה משיג אותם, אתה מצליח למלא את רצונך לכמה דקות, זה מחליש את המחשבה שאומרת תמיד יש חיסרון. מצד שני, זה שזה מספיק זמן רק לכמה דקות, זה מחליש את המחשבה שאומרת, תקשיב, אתה יכול להיות מאושר באופן מוחלט. יש את המחשבה שאומרת, תמיד יש חיסרון. יש את המחשבה שאומרת, תקשיב, אתה יכול להיות מאושר באופן מוחלט. עכשיו, כל פעולה שאתה עושה, היא מחזקת את שני הצדדים. למה? כי כשאתה מאושר לכמה דקות, זה מחזק את המחשבה שאומרת, תורה יש עושר. שאתה מפסיק להיות מאושר אחרי כמה דקות, זה מחזק את המחשבה שאומרת, תמיד יש חיסרון. זה הכל. וזה גם תלוי בשניהם. זאת אומרת, כי אם נגיד הייתי מבטל את התמיד יש חיסרון, אז הייתי אומר, טוב, וואלה, לא תמיד יש חיסרון, מה, אפשר לסיים את זה? אלא בוא, עד שנסיים. יכול להיות שהיית מסיים את זה. עכשיו, אם נגיד לא הייתה את המחשבה שאומרת, אתה יכול להיות מאושר באופן מוחלט, אם לא הייתה את המחשבה באותה תמודה, הייתי אומר, טוב, תראה, בכל מקרה אני יכול להיות מאושר באופן מוחלט, בשימה לי להתאמץ. אלא מה, שכל פעולה שאתה עושה, יש בה חיסרון ויתרון. ואז היתרון, אז יש בה יתרון זמני, חיסרון זמני. ואז היתרון הזמני, הוא מחליש את האמונה שאומרת, תקשיב, אתה תמיד תדקע עם חיסרון. החיסרון הזמני, הוא מחליש את המחשבה שאומרת, תקשיב, אתה תמיד, אתה תוכל מתישהו להגיע ליתרון המוחלט. ואתה תקוע באמצע. וכל מה שאני אומר, שזה עצמו לא מחויב. כי יכול להיות ש... יכול להיות שבכלל חיסרון ויתרון זה אותו דבר, יכול להיות מלא דברים. יכול להיות שאין הבדל ביניהם.
עכשיו, אז עוד פעם, זה לא שאני מתכוון להגיד שלפני פעולה, אתה באמת חושב, וואלה, אולי זה מלא לי את כל החסרונות. אני אומר אבל שזה אחד הדברים שלך, שמניעים אותך. במקיף של הרצון, כאילו? כן, יש לך כאילו שני מחויבים בסיסיים, יש לך שני מחויבים בסיסיות שהן מנהלות אותך באמצע. זה כמו כאילו שני כוחות שונים שמושכים אותך, ואתה איכשהו באמצע פעם לפה, פעם לפה, פעם לפה, פעם לפה. מה אתה רצית להגיד? בהקשר לזה שאמרת משפט שבן אדם צריך להיעלם. מה צריך? להיעלם. נניח, לא? אז מה שאני חושב... בדימוי מצד השכל שלנו, זה לא באמת האמת, זה מצד השכל, מטאפורה כזאת. כן. מה זה להיעלם? להצליח לראות... להצליח לראות, לראות זה במרכאות, כי אם אתה רואה את זה, אתה לא נעלמת. להצליח לראות שאתה לא באמת יודע שיש הבדל בין דבר לדבר. זה הכוונה להיעלם. אוקיי, אבל אני מסתכל... תבנת אותי? למה אני מתכוון? ומה הבדל בין זה לבין... זה לא הבנתי שאם אתה מצליח לראות שאין הבדל בין זה לזה... לא, אני לא אמרתי שאתה מצליח לראות שאין הבדל. שאתה לא באמת יודע שיש הבדל. זה לא פוזיטיבי, זה לא אני רואה שאין. תגיד, אני רואה שאין, זה עדיין אתה קיים. לראות שאתה לא באמת יודע, זה כאילו אתה לא יודע. מה, אם אתה לא יודע, אז אתה לא יודע. אני לא יודע. אם אתה לא יודע כלום, אתה לא רואה שיש הבדל, אז אתה לא יודע כלום, אז אתה לא קיים. הלאה. אוקיי, זה אומר שאם בן אדם רוצה להגיע למצב הזה, אם אני רוצה להגיע למצב הזה, אז האני שלי צריך להיעלם. נניח. אז יש כאן פרדוקס, בן אדם לא מוכן... איזה פרדוקס? בעיניך יש פרדוקס. איך? בעיניך יש פרדוקס. כן. שזה אומר, הבן אדם, אני לא מוכן להגיע למצב שאני אעלם, או למצב שאני אבדל אני לא אני. אז מה הבעיה? זאת אומרת, הוא... שהוא לא יכול להיפטר מהחיסרון? הוא לא יכול להגיע למצב. נכון, אז מה השאלה? אז מה אנחנו... אז פעם מה? למה אני פה? מי שואף? מה? למה אני פה? למה אני מתאמץ? אז תקשיב, אז אם באמת היית פה, מההתחלה לא הלכת השאלה. כי בהתחלה אתה איחרת, כי בהתחלה דיברנו על זה, שאין שום יוש בעולם כלל, ואסור לך להתאש. בדיוק דיברנו על זה. אני אחיה את חיי הרגילים, בלי... אז תחיה את חיי הרגילים. אם היית בטוח שאין אפשרות, אז גם הייתה שאלה. לא, אני אומר שזה אפשרות שהיא לא מסתדרת בשכל. אבל יש פה... אבל אתה בטוח ש... ולכן היא לא אפשרית, ולכן היא לא אפשרית? לא, אני לא בטוח שהיא לא אפשרית. אז זה מה שאמרתי. למה? כי אתה לא בטוח שהשכל צודק. זה בדיוק מה שאמרתי. מה אתה חושב על העניין הזה? שאני מסכים איתך, שהשכל שלך לא בטוח צודק. אוקיי. ומה אתה יודע על זה? שאתה צריך לבדוק את זה ולראות את האמת בעצמך. אתה אומר שאין פרדוקס? ואז הגעת למצב? לא. לא הגעת למצב? לא. אני לא מתעניין בנושאים האלה. זה לא קשור אליי. הלאה. אתה אומר שאין פרדוקס? לא, לא מחויב. אם אתה לא יודע כלום... מי לא יודע כלום? אם אני מגיעה למצב שאני לא יודעת כלום. כלום כלום? כלום כלום. ושאת יודעת שאת לא יודעת כלום? רגע, ושאת יודעת... נכון, את לא יודעת כלום, שוב נאמר. אני לא יודעת שאני יודעת, אז אם אני לא יודעת שאני יודעת, אז מה זה משנה שאני יודעת בכלל? לא הבנתי לך. אם אני מגיעה למצב שאני לא יודעת כלום, אז אני לא יודעת שאני יודעת. תקשיבי לי. אם אני לא יודעת כלום, אז יש את הדרכים להסתכל על זה, יש מצב שמישהו שם, הוא מסתכל על זה, ויש מצב שמישהו מבחוץ מסתכל על זה. אם את שם את מסתכלת על זה, אז אין לך שאלות. אם את בחוץ את מסתכלת על זה, על זה יש לך שאלות. יש מצב של לא יודע כלום. עכשיו, אפשר להסתכל על זה מבחוץ, שאתה לא באמת לא יודע כלום, אז אתה שואל שאלות על המצב של אם אני לא יודע כלום אז. אבל אתה שואל את זה מתוך מישהו שיודע. אז פרדוקס, כאילו, בעיניי. אני אומר שכשלא תדעי כלום, לא יהיה לך גם את השאלה, רגע, תקשיבי לה, כשלא תדעי כלום, לא, לא. אם פעם אחת לא תדעי כלום, אז כבר לא, אז כל השאלות האלה, אם, איך, למה, מי, למה, כמה, פרדוקס, סיפורים, זה סתם שאלות. אז מה זה לא יודעת כלום? את לא יודעת. מה זה, אם אני לא יודעת כלום, אז אני לא יודעת כלום, אז אני לא יודעת... שאני יודעת, ואני לא יודעת שאני לא יודעת. אז מה השאלה? נכון, מה השאלה? איך אני חיה? לא, אז בוא נניח שאחרי שאני לא יודעת, אני חוזרת ללדעת. אני גם לא יודעת שלא ידעתי.
אני לא יודעת שלא ידעתי. מה האמת? שגם זה נכון בבית מסוים. כי אם היית, אם נגיד היית מגיעה למצב שאת לא יודעת כלום, ותיאורטית היית יודעת ב-100% או חובה ב-100% את הלא יודעת כלום, אז גם לא היית יכולה לחזור משם לפה. ובגלל שכשהיית שם, אז גם לא בדיוק ידעת את זה, כי לא בדיוק היית קיימת, לכן את יכולה לחזור לפה ורק לזכור איכשהו שהיית שם. אבל איך אני יכולה לזכור? אם אני לא יודעת, איזה זיכרון יש כי עדיין היית שם. מה לא יודעת? כי עדיין היית שם. מה? אני אתן לך דוגמה, אני אתן סתם דוגמה, במטאפורה, בדימוי. נגיד שאני אקח אבן, נגיד שלאבן אין תודעה, בסדר? ואני אקח את האבן ונשים אותה בתוך מים. ואני אצא אותה מהמים. האבן יודעת שהייתה במים? לא, אבל עדיין יש לה זיכרון, כאילו אפשר לראות עליה שהייתה במים. כן, זאת אומרת, נשאר בה משהו מהמים. זאת אומרת, שאתה מגיע ללא יודע כלום, אז מה היא אומרת? בואו נחדד, מה היא אומרת כזה? שאתה מגיע ללא יודע כלום, אז כשאתה בלא יודע כלום, אתה גם לא יודע שאתה לא יודע כלום, כי אתה לא יודע כלום. ולכן לכאורה, אם חזרת משם, אז מה זה עזר לך שלא ידעת כלום? הרי לא ידעת שלא ידעת כלום, נכון? מה האמת שזה נכון? מה האמת שזה... גם איך הבאת הרשימו מזה? אז זה בדיוק הקטע, שעדיין היית שם, אבל נכון? נכון שלא זכרת שהיית שם, אבל נגיד שעכשיו... נגיד שלדוגמה את... אז אני יכולה להגיד שכבר הייתי שם. תקשיבי לי רגע, נגיד בלילה... אני יכולה גם היום להגיד שהייתי שם, ובאתי משם. יכול להיות, תגידי. תקשיבי רגע, אם את תאמיני לעצמך, זה בסדר. תקשיבי. אולי קצת שם. תקשיבי רגע, תקשיבי. נגיד שבלילה, באמצע השינה, יש כאלה, נגיד שבאמצע השינה הם קמים והם עושים פעולות והם לא שמים לב, נכון? עכשיו בוא נגיד שבאמצע הלילה קמת וחטפת מכה משהו ונפצעת והמשכת לישון. נגיד, פתאום בוקר את מגלה שאת נפצעת. אז עכשיו את לא יודעת מה היה, כי את לא היית פה כשזה קרה, כי לא ראית. אבל אתה שיש לך רשימות, את אומרת, אז כנראה ש... עכשיו עוד פעם, זה תהליך. זה כתוצאה ממה שקרה לי, אני יכולה כאילו להיזכר ברשימה. להיזכר, אבל לא לדעת אותו בלב שלם. כן. זיכרון, רושם, סימן, רושם, סימן. כמו איזה רושם השארת מהפגישה. עכשיו, את צודקת, מה האמת? שאם בן אדם כשהוא היה מגיע למצב של לא יודע כלום, הוא היה חווה את זה באופן מודע, אז אולי היה יכול אחר כך לחזור לפה. גם אין מה איך אתה יכול לחזור, הגעת ללא יודע כלום, אתה אמור להישאר שם, כאילו, איך הגעת לפה? אלא מה, כשאתה לא יודע כלום, אתה גם לא יודע שאתה לא יודע כלום. אז זה כאילו מאפשר לך לחזור לפה, סוג של. אבל מצד שני, עכשיו אם היית זוכר את זה בלב שלם, כשאתה פה היית זוכר בלב שלם מה חווית שם, גם לא היית יכול לתפקד פה, כי אני זוכר בלב שלם שאני לא יודע כלום, מה שאני תפקד. אלא מה, שאתה גם לא זוכר את זה בלב שלם, כי גם לא באמת ידעת את זה. כאילו היית במצב הזה בלי לדעת שאתה נמצא בו. ואז יש לך רשימו. אבל אתה מכיר את הדרך להגיע לשיקוי. ואז יש לך רשימו. אוקיי. מה זה רשימו? תחושה כזאת, בסדר? נגיד תחושה. תחושה. אוקיי. יש בתוכך, תקשיבי, נגיד שאת עכשיו רודפת אחרי מטרה. את עכשיו נגיד מתווכחת עם הבן שלך וזה מלחיץ אותך. אם הייתי יכולה בראש שלך, לעשות את המהלך, מי אמר, מי אמר, מי אמר, מה זה משנה, מה זה משנה, מי אמר, מה אני יודעת, ולראות שאת לא יודעת כלום. אז אחר כך שהיא תמשיכה לדבר איתו, כאילו איכשהו יש לך פרספקטיבה של אני לא יודעת כלום. אני לא באמת יודעת. זאת אומרת שהייתי יכולה להרגיש איתו, להתווכח איתו, ועדיין להרגיש טוב עם זה? או כן, לא להרגיש רע עם זה, אבל זה לא משנה לך אם זה טוב או רע כבר. יכול להרגיש טוב עם זה, יכול להרגיש רע עם זה. אוקיי, עכשיו אני מסביר עוד פעם, זה סוג של כאילו... בוא נניח שחזרת ויש לך את הרשימו, אז... שזה לכשעצמו זה דבר שהוא לא כל כך הגיוני התהליך הזה, אבל אף על פי כן. כן, אז כאילו אתה חי בשתיים, אתה גם... אתה כאילו מתחלק לשתיים. אבל גם המציאות עצמה... שתי אנשים. גם המציאות עצמה. שתי שכלים כאלה. נכון, אתה שני אנשים במקביל. נכון, אז מה? גם המציאות עצמה, מצד אחד אין הבדל, מצד שני יש הבדל. אבל איזה הנחות יסוד אתה מתפקד, כאילו? מה עם ההנחות יסוד שלך? על אותם הנחות יסוד שלך, רק שבמקביל... משודרגות, כאילו. לא משודרגות, אותו הנחות יסוד כמו שלך, רק שבמקביל גם אין שום הנחות יסוד. זה כמו תחשבי שלקחו שני אנשים, לקחו בן אדם מרגיל, לקחו מישהו שלא קיים בכלל, ואיכשהו הצליחו להחבר אותם לדבר אחד. לקחו מישהו שלא קיים בכלל, לא קיים, לא היה קיים ולא יהיה קיים.
איכשהו את הפרספקטיבה שלו, את הנקודת מבט של ההוא שלא קיים, לא יהיה קיים ולא היה קיים ולא יכול להיות קיים, את הנקודת מבט של ההוא שלא יודע כלום, כי אם הוא לא קיים, לא היה קיים ולא יהיה קיים, אז הוא כלום. איכשהו, אם לכלום הייתה נקודת מבט, והוא לוקחים אותה ומחברים אותה מנקודת מבט שלך, זה, זה, זה הקצה. זאת אומרת, ואז כאילו מאפשר לך לשחק פה משחק, כי אתה יודע שזה גם לא משנה מה אחר כך, זה הכל מילים, זה הכל מילים. רק בגלל דעת. ואז זה מאפשר לך לא לשחק משחק, כי אחר כך אתה משהו. לא, אל תגדירי את זה אחר כך, זה כבר לא משנה. אם אתה גיל לזה, זה כבר לא אכפת לך אם זה משחק או אמיתי. אבל בגלל השעור שלא קיים, אתה יכול לראות דברים. אבל אני עדיין לצד האין, עדיין יש... את היש. את היש. נכון, אז מה? אז זאת אומרת, היש עדיין יש לו הנחות יסוד. נכון. וזה לא בסדר. שזה בסדר. שזה בסדר גמור. אבל איך משתלב האין לתוך ההנחות יסוד? אני לא יודעת אם אני שואלת את זה נכון. זה כמו לשאול איך יכול להיות שיש ואין זה אותו דבר. נכון. איך זה משתלב? זה משתלב, משפיע בצורה כלשהי. ביום יום זה משתלב, אפשר להגיד לך איך זה משתלב. אבל זה לא מחויב שזה ישתלב ככה. תן דוגמה. זה לא משנה. מה זה משנה? אני אומר בגדול עוד פעם. אני מנסה להסביר בגדול עוד פעם. אם בנם יחקור את ההנחות הסוד שלו, הוא יגיע לכלום. אוקיי? ויגיע לכלום, לא במובן שהוא יראה, הנה הגעתי לכלום, כי הוא אומר, הנה הגעתי לכלום, זה עדיין משהו. במובן שהוא לא ידע כלום, הוא באמת לא ידע כלום. זה לא פשוט, כך הנחת יסוד כלשהי, כך קיר מי אמר שיש קיר, כך רצון מי אמר שיש רצון, כך משהו טוב מי אמר שזה טוב, לא משנה מה תיקח. אם שאת מי אמר, אתה תגיע למצב שאתה לא תדע כלום. זה לא למצב ש...